תישאר אחרי זה. אתה רובוט. יש רובוט לפוצץ? אורי, איפה אתה עובר? אני לעבוד פה. אוקיי, אנחנו באים. גם? כן. זה לוקח את זה, לא בקוק. עשו צריך שמריאנו יהיה מוכן. חבל עם הזום, שלא היה לי קודם. אני לא רואה את מריאנו. אנחנו רוצים את מריאנו עכשיו? אם אתה מבין את זה לי, אני בעד. שמתי. אבל דווקא מדבר על סאמפאולו ו... סאמפאולו. איה אומרת מילים ראשונות. לא יודע, הוא... כן, תרגיע אותו, תרגיע אותו, מקודם זה לא היה רחוק. כן, עוד אחד, עוד אחד. אם מסתדר לי פה, זה בסדר. אני רוצה לשים לו את זה רוב מבינים. תפחת את המחמר, היו בין. כן, בוא נעשה את זה. ביולי. אשר, אתה לא יכול לעשות. לא רוצה לשפיע לי. מה תקטע את זה? אמא בת שלוש. אתה יודע איזה חלוץ הוא? היא עכשיו לומדת ללכת.